אז מה קורה אנשים? כאן הוא גיא והיום אני אומר לכם בעוד קומנטרים, גיימפליי די נחמד, לא טוב מאוד, אבל נחמד, כן, כן נחמד. עשיתי את הקומנטרי הזה בעברית בגלל שזה גיימפליי ממוצע, זה לא גיימפליי אולטרה טוב שאני רוצה לפרסם, כאילו כל כך, זה. טוב, ורוב הצופים מישראל, ניתחתי את אחד הסרטונים והיה כתוב שרוב הצפיות הם מישראל, כאילו 80%, חלק גרמנים. היה לי צופה פיליפיני אחד, אני עדיין בשוק מזה. כן, אז זה יהיה בעברית, יהיה יותר טוב. טוב, אבל גם לזה השגתי אני חושב 14 רגעות. זה השתי אנשים האלה פשוט הרבצו אחד לשני עם היד. אז החלקתי 2 כבר על תחילת המשחק, שזה מגניב, וראיתי את האיש הזה כאן, ועשיתי לו סטום ביים! אבל הוא לא מת מזה, אבל היה לו קצת משהו, שזה טוב מאוד. הכנתי עוד קצת בולס מהווד שהיה לו, והמשכתי לדרכי. לא היה כל כך הרבה אנשים במשחק, אני חושב, ויש כאן עוד 2 אנשים בלי סופ, שזה ממש מגניב. כן, הם לא שמים לב אפילו בכלל, הם לא... כאילו, מה, איפה אתה? יש הרבה מפות, כי בגלל שאקספלור זה חינם אני חושב, אני לא בטוח. וראיתי, יש שם 300 name tag בערך, אז התכוננתי, כי הכנתי סטורם סורד, וכל השיט הזה. הלכתי לעוד טים של 2, היה שם עוד טים של 2, ואחרי הטים של 2 היה טים של 3. אז זה היה נחמד מאוד, כן. רק ששתיים, הנה, רגע, בעצם, זה היה טים של 2, הרגתי אותם, one shot, 4 shotted, הכנתי איירון סורד, זה קצת ספיד מושן, כי לקח לי די הרבה זמן, פחדתי איך אומרים? לא זוכר. חפרתי אליהם, וכאן... רגע, ועכשיו אני צריך לקרוא את הנוטק. טים של 3, הם הרגו אחד את השני, אז קיבלתי רק קיל אחד, שזה היה ממש קקה. הם עשו לי מנק, עוד שהם אמרתי כאן, כי תמיד מנקים זה לא צד חזק של אף אחד אף פעם. אני קיבלתי רק קיל אחד, ההוא הרג את ההוא והוא הרג את ההוא ואני הרגתי רק את האחרון. זה אומר שהם טים גרוע, הם הורגים אחד את השני. טוב, לא שאני לא הורג אחד את השני, אבל... השגתי קצת איירון, היה שם בפרנס, איפה שהרגתי את הטים של 2 הקודם, היה שם עוד איירון, אז לקחתי אותו גם כן. והיה לי מספיק לצ'סט פלייט ולמכנסיים. אז המשכתי, לקח לי קצת די זמן להתעכב בכל הדרק הזה. כן, וראיתי את הטאור הדרך, היה איזשהו פישרמן, אבל יש לי מין שיטה כזאת נגד פישרמנים, אני לא יכול להסביר אותה עכשיו, אבל להסביר אותה. זה. אבל הוא לא היה פישרמן, הוא ניסה לדוג אותי, אבל הוא סתם שם חכה, הוא כאילו שם... עשה קראפט לחכה. היה לו הרבה בלוקים לאיש הזה. יש לי גם הצטק עם כל פתרה שזה הסתדרתי די הרבה במשחק, והאיש הזה בא משום מקום, אז החלטתי לקפוץ עליו, כי האיש שלמעלה רק התעורר בסוף המשחק אני חושב, כן. וכן, היה לו בוטס, אז כן. אני לא יודע למה, בזבזתי את כל ההוטבר שלי, ועל האיש יש לו בוטס ויש צ'סטפליט ומכנסיים. הוא עשה עבודה טובה, לא יודע, הוא רק באתי לעשות רפיל, אבל לא, הרגתי אותו. מגניב, כן. וכאן חתכתי את זה, הקומנטרי לגיימפלי קצרים, יחסית, כל גיימפלי בערך אחר, שבאנגלית הוא ב10 דקות אורך בערך, בדרך כלל אני משתדל שהוא יהיה לא הרבה ולא פחות, שלא יתעייף. וחתכתי את הקטע שחיפשתי את האיש הזה, כי זה לקח לי תמיד. וכאן היה לי קרב מאוד מאוד טוב, תראו. ניסיתי לעשות קוויק דרופ כדי להרים סופים מהרצפה, אבל לא הרמתי הרבה סופים. אז הפכתי לעשות קוויק דרופ, והוא היה וייפר פול איירון, שהוא עשה לי יותר דמייג' ממה שאני עושה לו. לי היה הלמט, כאילו היה לו בר אחד של ארמור יותר ממני, והוא גם עשה לי פויזן, שזה גם יתרון די ענקי, כי זה וייבר. והיה לו כאן קרב ברבין, מה שאני לא כל כך טוב בו, זה לא הצד החזק שלי, אבל עדיין טוב בזה. כן, כאילו, הרבה פעמים עוד שנייה אמרתי, אבל היה לי חצי לב איזה משהו. הוא עושה לי הרבה יותר דמייג' ממה שאני עושה לו. אני חושב שהוא שם כאן קרב ממש טוב, כאילו, אם נשאר לי כאן חצי לב, נלחמתי בו די הרבה זמן, כל מיני תרשמרה כמו קקה. הייתי צריך לעשות איזה ריקראפט כזה. כן, היה לי כאן FPS לאג, אבל FPS דרופ, אבל הצלחתי לעשות זה. עם מחבר החדש שלי יכול פשוט לעשות קראפט ממש תוך שנייה, שזה מדהים. אוקיי, סליחה, זה לא משנה, אבל בואו נמשיך לזה. אז הקרב המטורף הזה כאן שקרה
שהוא עושה לי דמג' מטורף, אני עושה לו בקושי דמג'. טוב, לא בקושי, אני עושה לו, אבל הוא הרבה יותר ממה שאני, אמרתי את זה כבר 200 פעם. והביצים שלי נתנו לי מזל, וגמרתי אותו עם שתי סופ, אני חושב. אחרי שעשיתי קראפט פעם אחת. זה היה די מטורף. חייבתי לעשות כאן עוד קראפט, אבל אמרתי לא, אני יכול לגמור אותו, אני חושב שיש לו עוד הרבה סופ, וכן, גמרתי אותו. תוך שנייה, האינבנטורי שלי נראה כמו איזה מזבלה עירונית. אז... שמרתי את הביצים שלי למזל, אספתי 8 ביצים כל המשחק, כפיים! אז האיש האחרון הוא בקצה השני של העולם, רצתי לו כל כך הרבה זמן, אבל לא חתכתי את זה למשהו, גם קלטי, זה היה יוצא יותר מדי קצר הקומנטרי, אז הוא היה לטאוור וניסיתי לאסוף עוד קצת אקס, היה כאן אקס? היה לי 8 כל המשחק, אספתי כל המשחק 8, זה מטורף, יחסית. בכמה זמן זה היה משחק? 20 דקות בערך? אז אספתי 8 ביצים, שזה די יפה. תוך כדי 14 קילים. זה... כן. בדבר האחרון אני שומר הרבה ביצים בשביל כאילו... לא יודע, כי זה מזל או משהו. אוקיי, כאן... כן, בדיוק מה שעשיתי. פספסתי את הביצה הראשונה, כי הוא זז אני חושב, לא עשיתי... אין טוב, ועוד שנייה הקריפר הזה הרג אותי, אבל הוא לא הוריד לי כלום. הוא היה יכול לעשות לי... הוא פשוט התפוצץ על הבלוק שאני עומד בו. ועוד שנייה הוריד אותי, אבל לא יודע למה זה לא עושה לי בכלל דמג' כמעט, אתם יכולים לראות. אז עליתי לכלב הזה, ובאם! אגס! וכאן הסיום של הקומנטרי הקצרצר הזה. גם שנהנתם מהגיימפליי, שימו לייק, שימו לייק, שימו לייק, לא, אתם תשימו לייק, עכשיו תעשו פאוז לוידאו למרות שעוד שנייה נגמר, תעשו לייק, אני מחכה, עשיתם לייק? יופי. סובסקרייב, יופי. בואי לי, טובה.